אח שלי, אני נותן לך חותמת, ואני אומר לך פה, פה, אני אומר פה, לא רק לכם, וכל מי ששומע אותי, מי שהולך לבית כנסת ויודע שהולך לעשות מחלוקת, עליי, תגיד בשמיים שאני אמרתי לך, שמע לי, תפלל בבית כל החיים שלך. אם אתה איש מחלוקת, תפלל בבית כל החיים שלך. אני מוותר לך, אני לא אלוקים, אבל אני מוותר לך, ואני אומר לך שבשמיים יגידו כמו שאמרתי לך, ואני לוקח אחריות. לא, יוודרו לך על ספר תורה ואפילו על מגילת אסתר. שמע מה אמרתי לך, על הכל. כי מי שלא שמע מגילת אסתר לא יהרגו אותו. מי שעושה מחלוקת הוא ימות והוא יגרום מוות לסביבתו. החיים יקרים שכל אחד יעצור ויבין מה הסכנה שבמחלוקת. מחלוקת משתיקים ותשקע האש. מחלוקת זה אש, אש מכבים. לא באים ושופכים על האש דלק, אומרים יאללה. מה זה יאללה? מה אתה משוגע? מה אתה עושה? להבות? יש כאלה? הם לא מדברים. מה אתה אומר? אני לא אומר כלום, אני לא תופס צד, עזוב אותי, אל תערב אותי בזה. מצוין, יש מה גם אתה אומר? עזוב, עזוב, באתי לפתוח את הפה. הוא פתח את הפה, והוא עוד איך פתח את הפה. כבר מבינים ממנו לאן הכיוון שלו הולך. יש כאלה אומרים, אני לא מדבר לשון הרע. מה אתה אומר על ראובן? לא, עזוב, לא רוצה לדבר לשון הרע. זה הלשון הרע הכי גדול בעולם. מה אתה אשר מבין? ראובן על הפנים, רק הוא לא רוצה להגיד. מה אתה אומר, לא רוצה לדבר לשון הרע? מה אתה אומר לרב עובדיה? לא רוצה לדבר לשון הרע. תלך שתי סתירות. ישר אתה מבין שהוא רוצה לדבר רע. לא, אמרתי שהוא רוצה לדבר לשון הרע. איזה רע אתה יכול לדבר עליו, טיפש. יש כאלה, מה אתה אומר על פלוני? כתוב כי באפם הרגו איש, עם האף שלו הורג את השני. מה אתה אומר עליו? לא אמרתי כלום. אתה לא צריך להגיד כלום. עשית ככה? הבנתי הכל. יש הבעת, מה שנקרא, שפת גוף. הבנתי הכל. רבותיי, לא, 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 לא. גם שיש לך איתו חשבונות, עזוב. עזוב.